השאלה שלך? השאלה שלי... למה סדרת את הספר? בסדר, מה השאלה? בסדר, מה השאלה? השאלה היא שאני נתקש שוב ושוב באותם מצבים שאני לא יודע מה לעשות בהם. זה קורה לי שיש לי התנגדות למציאות. אוקיי, אז איפה השאלה? נרוץ לשאלה. השאלה היא שאני לא בטוח איך נכון מה נכון לעשות במצבים האלה. במצבים... אבל אתה לא אומר את האמת. הבעיה היא לא בזה שלא אתה לא יודע מה לעשות, הבעיה בזה שרע לך. נכון. אל תלך סחור סחור, אז לך דוך, מה הבעיה? תגיד, רע לי, לא מתאים לי מה קורה פה. בסדר? בסדר, זה הבעיה. אל תלך איתי, אני לא יודע מה לעשות, כי זה לא בעיה. אני אגיד את הבעיה. שאני לא יודע אם אני צריך לפתור את זה מקומית. אבל לא זאת הבעיה. אבל לא זאת הבעיה. זה שאתה לא יודע אם אתה צריך לפתור את זה מקומית או... כן, כי הבעיה היא לא שרע לי עכשיו, אלא השאלה אם אני מתקדם. טוב לך עם המצב? לא. אז זאת הבעיה, שכה לך. לא. מה הבעיה? השאלה שלי אם זה מקדם אותי ל... מה זה משנה? ומה זה משנה אם זה מקדם אותך או לא? כי אני מוכן לסבול מקומית בשביל... ואם זה רחוק, אז? אם זה? נו, ואם זה לא מקומית, אז? בואש. אתה לא מבין שבסופו של דבר הבעיה זה אם אתה רוצה את זה או לא רוצה את זה? עוד לבנת את זה? בסוף הבעיה זה אני רוצה את זה או לא רוצה את זה? זאת השאלה. לא משנה מה תכניס בפנים... אני מבין, אני לא מבין, אני יודע, אני לא יודע, אני בטוח, לא משנה. אתה בסוף רוצה את זה? זה המצב, אתה רוצה אותו? לא רוצה אותו, תסבול. רוצה אותו, תהנה, לא יודע, לא טוב ולא רע. זה הכל. מה אתה מסבך דברים פשוטים? כנראה שני תארים שעשית שיגעו אותך. היית צריך לעשות ארבע, אולי זה המאפס את השניים הכל. שלוש וחצי. טוב. עכשיו בוא תראה שזה כתוב בספר. אוקיי. תקשיב, זה לא כל כך משלם הבעיה שלך, כי הבעות שלך לא מעניינות. בוא נדבר עכשיו על בעות של השם. טוב, ספר ליקוטי מוהר"ן של רבי נחמן, בחלק א' בתורה י"ב. למה קוראים לזה תורה? ככה קוראים לזה. אתה יכול לקרוא לזה פרק י"ב, מה אתה רוצה? תורה, הכוונה, ככה קוראים לזה, זה כמו תורת, כמו נגיד יש תורת מילה לדוד. כן, בדיוק, כמו תורת לחימה, תורת זה, כמו פרק זה. זה המציאות, מה זה? יאללה, ומי רוצה לקרוא? אפשר רוצה לקרוא? יקרא. מהתחלה? כן, חלק א', תורה י"ב. תהילה לדוד, ארונך, אלוהי וכו'. כן, מה זה אומר? אז קודם כל, לפני כן, מה פספסת פה? פספסת פה ארבע מילים. ראשון רבנו, זה קוראים לברכה. אז אתם שומעים, לפני שהתורה הזאת מתחילה, סגור, סגור. אוקיי. הסוגר או בוטח? לא משנה, בוא נתקדם. כתוב ככה, לשון רבנו זיכרונו לברכה. מה זאת אומרת לשון רבנו זיכרונו לברכה? זאת אומרת שיש תורות, יש פרקים בליקוטי מוהר"ן שלא רבי נחמן כתב אותם, אלא עשו סיכום. זאת אומרת, הוא היה בבית כנסת בא, נותן את הדרשה, מוצאי שבת היו באים והיו עושים סיכום, מה זכרו, מה שמעו. כן? כי אסור להם לכתוב, ואין להם וידאו, אין להם, זה לא סיכומים וידאו, זה... אסור, מה אתה זוכר שהוא אמר? תגיד לי, ומה הוא אמר אחר כך? ומה נראה לך שהוא אמר פה? ומה זה? זה נתון הרבה ל... שמיר. הרבה תוספות. תוספות, זהו. בדיוק, בדיוק, בדיוק. בכל מקרה, אז זה התורה הזאת, זה נקרא לשון רבנו. זאת אומרת, הוא... עכשיו, מה זה לשון רבנו? לא, גם לא. יש לשון רבנו ויש מכתב יד רבנו. כתב יד זה אומר שהוא כתב, לשון רבנו זה אומר שהוא הקריא. הוא הכתיב לו, אמר לו, תכתוב, שב תכתוב. גם זה יכול... לא משנה, יש בזה, אוקיי. תהילה לדוד זה פסוק בספר תהילים, נניח. יאללה, תמשיך. מה שאנו רואים? מה שאנו רואים שעל פי הרוב הלומדים חולקים על הצדיקים ודוברים על הצדיק עתק בגאווה ובוז, זהו מכוון גדול מאת השם יתברך. אז מה רבי נחמן אומר? מה שאנו רואים שעל פי הרוב, מה זאת אומרת על פי הרוב? בדרך כלל, הלומדים... אלה שלומדים תורה, הם חולקים על הצדיקים. אלה שלומדים תורה, בדרך כלל, הם רבים עם אנשים צדיקים. ודוברים, עכשיו, הם לא סתם חולקים עליו, לא תגיד אם רק לא מסכימים איתו, הם דוברים על הצדיק עתק בגערה ובוז. לא רק שהם אומרים אני לא מסכים איתו, הם גם עוד מלחכים עליו ומדברים עליו בגערה ובוז, כאילו מבזים אותו בכלל. מה עדיף? בין לומד תורה לצדיק. חכים. חכי. זהו מכוון גדול מאת השם יתברך. אז רבי נחמן אומר, תדע לך, זה שזה קורה, יש בזה סיבה מאוד גדולה שזה קורה. עכשיו, זה קודם כל הסברנו מה כתוב. עכשיו בוא נסביר מה היה מסביב. בתקופת רבי נחמן,
הוא היה אחד הרבנים הכי מושמצים בעולם. מושמצים? מושמצים. מה זה מושמצים? זה יותר גרוע מושמצים. בסדר, רצו לחסל אותו, ומי שרצה לחסל אותו זה היה הרבנים, לא תגיד לי האפיקורסים, האפיקורסים זה, אבל הרבנים רצו לחסל אותו. רצו לחסל אותו, רצו להרוג אותו, היה אסור להתחתן איתם, וכל הזמן לכלכו עליו, וכולי וכולי. היום פחות, כי היום זה לא באמת ברסלב. אם זה היה באמת ברסלב, אז גם היה לו חולקים. בכל מקרה, אז ביהדות זה מתחלק לשני ז'אנרים, זה מתחלק לז'אנר של לומדים, ולז'אנר של צדיקים. מה זאת אומרת לומדים וצדיקים? יש כאלה שמשקיעים את זמנם בלימוד גמרא, והלכה ופסקאות, זה נקרא לומדים. ויש צדיקים, מה צדיקים מתעסקים בתפילה, בחסדים, בדברים כאלה. עכשיו בדרך כלל ביהדות זה נקרא המתנגדים מול החסידים. ככה זה נקרא, האלה שלומדים זה מול הצדיקים. עכשיו, מה זה בעצם אומר בפשוטו? זה אומר שאנשים שלומדים תורה, הם חולקים על הצדיק. עכשיו, איזה צדיק? על מישהו שהוא באמת צדיק. מדובר פה לצורך עניין על רבי נחמן. הוא בעצם, רבי נחמן ניסה להסביר למה חולקים עליו. זה בעצם היה מטרת התורה הזאת. וכמובן שכשרבי נחמן מסביר למה אלה שלומדים תורה חולקים עליו, הוא בעצם גם מסביר למה אלה שלומדים תורה חולקים על הצדיק האמיתי שהוא אלוהים, שהוא המציאות. זאת אומרת, כל מה שרבי נחמן מסביר, למה אלה שלומדים תורה חולקים על הצדיק, זה בעצם הסבר למה כל בן אדם ובן אדם, שהוא לומד תורה, מה זה אומר לומד תורה, משתמש בשכל שלו, מפעיל את המוח וזה וזה, למה זה בעצם גורם לו לחלוק על הצדיק? מי זה הצדיק? המציאות שהיא צדיקה. בשפה שלנו, המציאות זה הצדיק. אפשר שאלה? כן. איך הדתיים מפרשים את זה? הם בדרך כלל לא קוראים, את מה זאת אומרת איך הם מפרשים? איך, כאילו, זה מנוגד, זה, כאילו, אתה יכול להבין את זה, אבל הדתיים זה מנוגד אצלהם. איך... הדתיים הם מנוגד אצלהם הרבה דברים. לא, אבל הדתיים ספציפית, איך הם מפרשים את זה? בספר של רבי... הצדיק והלומד תורה... עכשיו, איך הדתיים יפרשו את זה? מה הדתיים יפרשו? הם יגידו, תראה, מה שרבי נחמן אמר שאלה שלומדים תורה חולקים על הצדיקים, הוא התכוון לאלה שלומדים תורה המזרחיניקים. הם יגידו, זה לא עלינו, מה פתאום זה עלינו? אנחנו זה שחולקים על הצדיקים, זה לא אנחנו, זה דיבור על השכן. הוא שחולק עליי, זה ההסבר למה הוא חולק עליי, כי הוא לומד תורה ואני הצדיק. הם יסובבו את זה ככה, שהוא יגיד, אתה יודע למה החילונים זה? כי הם לומדים תורה לא לשם שמיים. נגיד, למה רבני צוהר חולקים על הרבנים, למה נגיד הרפורמים חולקים על הרבנים הדתיים? כי הם סתם לומדים ואנחנו באמת צדיקים. בסדר, זה גם אפשרות לפרש. אפשר לפרש מה שרוצים. בסדר, אנחנו מפרשים פירושים אחרים. אוקיי. רגע, סליחה. כן. רבי נחמן זו המציאות? רבי נחמן זו המציאות? לא, רבי נחמן פה מסביר תהליך. הוא מסביר איך יכול להיות שאנשים שלומדים, המושג לומדים זה מושג. המילה לומדים זה לומדים, אנשים שלומדים, אבל המילה לומדים היא גם מושג דתי, שלומדים פירושו אלה שלומדים תורה, אלה שהם למדנים, אלה שעושים פלפולים בתורה, והוא מתכוון ככה, מתכוון ככה, ועשו ככה, מותר ככה. עכשיו הוא הסביר תהליך למה אנשים שהם לומדים, הם חולקים על הצדיקים. למה יש להם התנגדות לאנשים צדיקים כל כך? האם זה יכול להיות מתהליך? אומר שלמין קונפליקט פנימי כזה, שיש לך בתוכך את הצדיק, ואתה לומד תורה. כן, כן. עכשיו חפשי את הצדיק שבתוכך, שנייה, חפשי את הצדיק, חפשי את הלמדה, ותביני למה זה חולק על זה. את יכולה להגיד שאת הצדיק, והעולם חולק עלייך, את יכולה להגיד שהעולם זה הצדיק, ואת חולקת עליו, ואת יכולה להגיד שבתוכך יש אחד שחולק, את יכולה איך שאת רוצה להגיד בשבילה. אתה משנה צדיק, תביני, מאוד מגובל, מי זה צדיק? צדיק, הכוונה היא מישהו שנראה כמוך זה צדיק. זה לא נושא השיחה. אני מבין. אבל תקשיב. סליחה. צדיק, אין לזה, תראה, כרגע, הפרק הזה לא מדבר מי זה צדיק, זה לא הנושא. אני מבין. אני לא יודע, סליחה. צדיק הכוונה בן אדם שהוא מתנהג טוב, שהוא בסדר. צדיק הכוונה בן אדם שהוא טוב. בדיוק. צדיק הכוונה צדיק שווה טוב. אוקיי. אז רבי נחמן אומר, זהו מכוון גדול מאת השם יתברך. יש בזה דבר מאוד חשוב. למה? מי? תמשיך. כי יש בחינת יעקב ולבן. יעקב הוא הצדיק המחדש חידושים דאורייתא ולומד תורתו לשמה. בטובו גנוז ושמור וצפון לעתיד. כמו שאמרו רבותינו זיכרונם לברכה, למחר לקבל סחבם.
ועל שם ששכרו לבסוף, על שם זה נקרא יעקב, לשון עקב בסוף, עקב בסוף, שכרו לבסוף. ולבן הוא תלמיד חכם של יהודי בתורתו להתייהד ולקנטר בתלמיד חכם כזה, נבלה טובה ממנו. וזה ידוע שאינו... רגע, בוא נקרא. מה כתוב? אז רבי נחמן אומר, עכשיו הוא מביא דבר אחר. הוא אומר, יש יעקב ולבן. בתורה יש את סיפור יעקב ולבן. ורבי נחמן אומר, יעקב זה מדובר על צדיק. עכשיו, מה היה יעקב ולבן? לבן רב עם יעקב בתנך. מה הסיפור שם היה לזה? יעקב רצה להתחתן עם הבת של מישהו. של החזן? של לבן, נראה לי, של לבן. כן, ואז הוא רימה אותו בסיפור וכל הסיפורים. סיפור. בכל מקרה, רבי נחמן אומר ככה. יעקב זה צדיק. מה זה צדיק? כשהוא מחדש חידושין דאורייתא, הוא לומד חידושי תורה, אבל הוא לומד את תורתו לשמה. זאת אומרת, הלימוד תורה שלו זה לשם שמיים. וטובו... עכשיו, רבי נחמן אומר, רגע, ומה זה קשור למילה יעקב? למה צדיק שלומד לשם שמיים, למה זה קוראים ליעקב? רבי נחמן אומר, כי יעקב, המילה יעקב, זה מלשון עקב. סוף. והצדיק מקבל את השכר שלו בסוף. לכן לצדיק שמקבל את השכר בסוף, קוראים יעקב. כי הוא כאילו בעקב, בסוף הוא מקבל את השכר. היא לא לשמה, לשמה כאילו? לא. הוא לשמה, והוא יש לו, הוא בעולם הבא יקבל הרבה שכר. ולכן קוראים ליעקב, כי הוא, כי השכר שלו הוא בבחינת עקב. אתה מבין מה אני אומר? אבל הלשמה עצמה הוא לא השכר עצמו בעקב. נכון, יש לך שאלה נכונה. אבל חכה, קודם אנחנו מבינים מה כתוב. שכרו לבסוף. ולכן הוא, עכשיו, ומה זה לבן? לבן זה תלמיד חכם, שד יהודי. הוא תלמיד חכם, אפילו יהודי, אבל הוא גם שד. הוא גם שד והוא גם יהודי. שתורתו להתייער ולקנטר, הוא גם לומד תורה, אבל הוא לומד תורה בשביל להתייער, בשביל הגאווה שלו, ובשביל לקנטר. ותלמיד חכם כזה, רבי נחמן אומר, נבלה טובה ממנו. יותר טוב אפילו נבלה מאשר תלמיד חכם כזה. עכשיו אתה שואל שאלה נכונה. אתה אומר, רבי נחמן אומר, שהצדיק שמחדש, שלומד תורה לשם שמיים, הטוב שלו גנוז ושמור וצפון לעתיד. כאילו הוא יקבל את השכר שלו רק בעתיד. אז הוא שואל, למה שהוא יקבל את השכר שלו בעתיד? הרי אם הוא כל כך צדיק, אז הוא אמור לקבל את השכר שלו פה. והוא שהוא לא מספיק צדיק, הוא אמור לקבל את... הוא השכר שלו לעתיד לבוא, כי הוא לא נהנה בחיים, הוא ייהנה רק מחר, הצדיק נהנה כבר היום. נכון? גם. יפה, אז מה התשובה? אגב, מה התשובה? מה אתה חושב? תחשוב. אתם הבנתם את השאלה? לא. או שכבר נשברתם. לא, תגיד את השאלה. אז ככה, רבי נחמן אומר שצדיק שלומד תורה לשם שמיים, הוא מקבל את השכר בעתיד לבוא בעולם הבא. אז הוא שואל, למה צדיק לשם שמיים, למה אומרים שהוא מקבל את השכר בעולם הבא? הרי אם הוא צדיק והוא לשם שמיים, הוא צריך כבר, הרי זה עצמו השכר שלו, הוא כבר עכשיו נמצא בגן עדן. אז למה אומרים שהוא מקבל את השכר בעתיד לבוא? למה לא אומרים עכשיו? כי הוא עוד לא נמצא שם. לא מספיק צדיק. הוא עוד לא נמצא שם. לא, אבל אם הוא צדיק, והוא כבר בעולם הבא, הוא כבר צדיק, והוא כבר על זה, אז למה הוא צריך לחכות לעולם הבא לקבל את השכר? אז אולי בגלל זה, אבל אין הבדל. אין הבדל. אז למה רבי נחמן אומר שהוא מקבל את השכר לעולם הבא? כי רבי נחמן כאילו הרחיק את השכר, הוא אמר על בן אדם צדיק, הוא מקבל את השכר בעולם הבא, אם הוא לשם שמיים. אם הוא סתם למדן, אז הוא כבר פה נהנה ומתייהר ומקנטר. אולי בגלל שאלה שחושבים שצדיקים, אולי שיתחפו עוד. אבל מה זה עולם הבא? העולם הבא, הכוונה אחרי שאתה מת. אחרי שאתה מת, זה העולם הבא. דברים מציאות חדשה? חדשה, אבל לא משנה. השאלה היא למה רבי נחמן אומר שצדיק מקבל את השכר בעולם הבא. הוא צדיק אמיתי, כי אם הוא צדיק אמיתי, הוא צריך לקבל את השכר כבר פה. כי זה שהוא צדיק זה עצמו שכר, כבר טוב לו מבפנים. שידעו שיש עולם הבא. שידעו שיש עולם הבא. אז הוא היה יכול להגיד יש עולם הבא. מה זה קשור לזה אבל? רבי נחמן אמר שצדיק אמיתי שלומד תורה לשם שמיים מקבל את השכר בעולם הבא. למה הוא אומר כזה דבר? זה לא נכון. שאלה שהם לא צדיקים יחשבו שהם... שהבינו שהם לא צדיקים. שאלה שלא צדיקים הבינו שהם... אל תסדך. בן אדם צדיק שלומד תורה לשם שמיים. הוא מקבל שכר בעולם הזה או בעולם הבא? מה האמת? מה לא מסתבך? בן אדם צדיק שלומד תורה לשם שמיים הוא מקבל שכר בעולם הזה כבר פה טוב לו. אז למה רבי נחמן אומר שיהיה לו טוב רק בעולם הבא? שאלה. ואם היינו פותחים את הספר מדפדפים,
היינו מוצאים שרבי נחמן אמר שצדיק מקבל את השכר בעולם הזה. ושצדיק אין איזשהו הבדל בין העולם הזה לעולם הבא. אז למה רבי נחמן אומר שצדיק הוא בזה עולם? אין הבדל בין העולם הזה לעולם הבא. אז למה צריך לכתוב את זה? אז למה... אבל למה רבי נחמן מסתייד? רבי נחמן אמר, טובו גנוז ושמור וצפון לעתיד. ועל שם ששכרו לבסוף, ובגלל שהוא מקבל את השכר שלו רק בסוף, לכן קוראים לו יעקב. לשון עקב בסוף, שכרו לבסוף. מה זה שכרו לבסוף? הוא שלומד לשם שם שכרו לבסוף, הוא שכרו פה במזומן, הוא כבר טוב לו פה עכשיו. כי מי שקורא את זה עוד לא יודע. מי שקורא את זה עוד לא יודע. מה לא יודע? הוא לא יודע שיש עולם הבא, הוא לא יודע כאילו... יודע, יודע. הוא לא... מה האמת? אל תסתבך, מה האמת? בן אדם צדיק שלומד לשם שמיים, מה אתה חושב שצריך לקבל את השכר פה או בעולם הבא? פה, אם הוא כל כך צדיק, אז הוא כבר פה צריך ליהנות, מה, חכה עד שהוא ימות? פה. לא מספיק טוב, לא. מי אמר שהוא צדיק? רבי נחמן אמר, רבי נחמן אמר שבן אדם שהוא לומד תורה לשם שמיים... בן אדם שקורא את זה, הוא לא יודע שהוא צדיק או לא צדיק. לא מדובר על מישהו ספציפי, מדובר באופן כללי. רבי נחמן אומר שבן אדם שלומד תורה לשם שמיים מקבל את השכר שלו בעולם הבא. כן, עכשיו כן. זה לא נכון, סוף פסוק נקודה. מי שזה מקבל את השכר בעולם הבא. אז למה רבי נחמן כותב את זה? כי מי שלא צדיק, אז הוא קורא את זה והוא מבין שהוא לא יכול להיות, שלא יכול להיות לא טוב בחיים בעולם הזה. אבל הפוך, אז רבי נחמן היה צריך להגיד, מי שלומד תורה לשם שמיים, שכרו בעולם הזה, ואז בן אדם מגיד, אם לא טוב לי בעולם הזה, כנראה שאני לא לומד לשם שמיים, בדיוק הפוך. אבל עדיין יש את זה בין לפני אחרי אחר. עדיין יש את זה... אתה הבנת בכלל את השאלה שלי? כן. מה השאלה שלי? כי השאלה יש לנו למד מזה אחרי, אבל מאחרי, כאילו, הבן אדם לא יודע את זה. מה אני שאלתי? אני שאלת אם הוא צדיק, אז למה לא טוב לו עכשיו? לא, לא שאלתי את זה. אני אמרתי שצדיק טוב לו עכשיו. ולכן יש שאלה, למה רבי נחמן כתב שצדיק טוב לו רק בעולם הבא? כי לא כולם צדיקים. זה נכון, אבל רבי נחמן אמר שגם מי שצדיק טוב לו רק בעולם הבא. זה לא ברור. לא ברור. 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 אולי כאילו רוצה. יש לך את התשובה? או שרק ברור לך השאלה? הוא לא היה מספיק צדיק. אבל לא, אתה לא הבנת את השאלה. עובדתית, בן אדם צדיק שלומד תורה לשם שמיים, טוב לו בעולם הזה. אז למה רבי נחמן אומר שמי שצדיק מקבל שכר בעולם הבא? אני שואל את רבי נחמן. אז אני אתן לך את התשובה, אני יושב פה, אני אסביר לך. אני עכשיו אסביר לך מה רבי נחמן התכוון. עכשיו, זו דוגמה טובה, מה שעכשיו קרה פה בחדר, זה בעצם דוגמה למה שרבי נחמן אמר, הלומדים הם חולקים על הצדיק עתק בגאווה ובוז. כי מי זה לומדים? אלה לומדים. הם חולקים על הצדיק, אומרים, מה רבי נחמן אומר כאלה דברים? זה לא נכון, בגאווה ובוז, תראה, הספר הזה זה ספר שקר, יש פה סילופים. מה זה נקרא חולקים? שיש לך בראש חלוקה, אתה לא מבין מה כתוב, אתה אומר, אתה כאילו מרגיש שאתה מתרחק, זה נקרא שאתה חולק על הצדיק. רבי נחמן כתב משהו, ולך זה נראה לא הגיוני, זה אומר שאתה חולק על הצדיק. נראה שיש לך, יש פה ספירה, אבל אפשר, אבל אם מכילים, זאת אומרת, יש פה עניין... א', יכול להיות שיש פה תהליך, כי גם כשבכלל שמדברים על יעקב, יש את יעקב ויש את ישראל, שזה שני שלבים, יש את השלב של יעקב, שזה... אבל זה לא כתוב פה עכשיו, יעקב וישראל. בסדר, אבל אתה דיברת על השלב לעתיד לבוא, שהעולם הבא והעולם הזה, אין לי... את זוכרת מה הייתה השאלה? את זוכרת מה הייתה השאלה? כן, שאם הוא כותב, כשרבי נחמן כותב בהמשך, שאין הבדל בין העולם הבא לעולם הזה, לא. הוא בעצמו אומר את זה. הוא אומר שצדיק אמיתי מקבל שכר בעולם הזה. בדיוק. ופה הוא אומר משהו אחר. נכון. איך זה יכול להיות? הוא אומר בעצם כביכול את ההפך. נכון. איך זה יכול להיות? זה פרדוקס. נכון. איך זה יכול להיות? מה התשובה? אז אני אומר שמי שלא מבין את התשובה, אז בדיוק עליו מדובר שהוא זה שחולק על הצדיק. עכשיו זה לא רק שהוא לא מבין את זה, הוא לא מבין הרבה דברים נוספים. עכשיו בוא ניתן לכם את התשובה. התשובה פשוטה. אם רבי נחמן היה אומר הצדיק שלומד תורתו לשם שמיים מקבל שכר בעולם הזה, ישר אנשים בראש שלהם שלא מבינים מה זה טוב, מה זה רע, הם אומרים, עכשיו בוא נבדוק מי צדיק, מי רשע. נראה, הנה, הוא טוב לו, הוא צדיק, הוא רע לו, הוא רשע. החלוקה. עכשיו, לרבי נחמן שאמר שהצדיק מקבל את השכר של העולם הבא, הוא לא התכוון להגיד שהצדיק אחרי שהוא בעולם הבא יקבל את השכר, הוא התכוון להגיד, הצדיק טוב לו כבר עכשיו. כשאתה תגיע לעולם הבא, תבין שהצדיק היה לו טוב פה. זה לא שצדיק צריך לחכות עד לבסוף. בבסוף שלך הוא מקבל את השכר פה.
אומרת, שאתה תבין, שאתה תגיע לעולם הבא, אז אתה תראה שהצדיק היה לו כבר טוב פה, והוא שחשבת שטוב לו פה, היה לו רע פה. יש את זה בהרבה מקומות, שרבי נחמן אומר שבעולם הזה זה נראה שלרשעים יש שכר ולצדיקים יש רעה. ולכן רבי נחמן לא יכול להגיד שצדיק שלומד תורה לשם שמיים, הוא מקבל את השכר פה. כי אז היו אומרים לו, אז אתה לא צדיק, כי אין לך כסף, כי יורקים עליך. עכשיו הוא הבין אלה חבורת משוגעים, לא מבינים בכלל מה זה שכר, לא מבינים שום דבר. אז הוא אומר, לא נסבך, נגיד להם, תקשיבו, הוא מקבל את השכר בעולם הבא. אבל מי שיודע מה מקבלים בעולם הבא, אז הוא יודע, וואלה, בעולם הבא בסוף מקבלים משהו בפנים. הבפנים הזה, יש לו את זה כבר עכשיו. זה כל הסיפור כולו. זה פשוט ומסובך. זה עדיין סותר. לא סותר. זה נכון שהוא אמר את זה בצורה לא סותר, בצורה... אני חושב שזה מורר שאלה בסך הכל. אני חושב שהמטרה של זה הייתה לעורר סוג של שאלה. לא, הוא אמר את זה, אני מסביר לך למה הוא אמר את זה. הוא אמר את זה כלבוש של משהו פנימי. הוא לא רצה להתחיל להסתבך עכשיו להיכנס לנושא של האם הוא צדיק, אז למה הוא לא, למה עכשיו לא טוב. זאת אומרת, צדיק שכרו שמור לעולם הבא, אבל לא באמת לעולם הבא. כי הצדיק כבר עכשיו הוא בעולם הבא. לבד את הנקודה? הכוונה היא, העולם הבא, הכוונה היא, כשאתה תבין בסוף למה אתה חי, אז זה נקרא העולם הבא. בסוף, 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 בסוף. אתה בעצם דיבר על אלה שהיו בהסתרה, לאלה שלא רואים בעצם את השכר. יפה, יפה. בסדר, אבל למה ככה? זאת אומרת, לא, אני אסביר לך. יפה, רגע, רגע, עכשיו את שואלת, למה ככה? למה הוא לא אומר את מה שהוא מתכוון? יפה. עכשיו, לא רק שהוא לא אומר מה שהוא מתכוון, זה עוד גורם לאנשים עוד לפקפק בו. להגיד שהוא סותר את עצמו. נכון? לדוגמה. כל התורה הזאת, תורה י' ב', מנסה להסביר למה באמת צדיקים מדברים בשפה עקומה. למה לא אומרים את מה שהם מתכוונים. ולמה יש אנשים, יש להם קושיות לצדיקים. זה כל מה שכתוב פה בתורה י' ב', זה מסביר את הנושא הזה. למה אנשים חולקים על צדיקים? בוא ניתן לכם את הרקע הכללי של מה שהולך להיות כתוב. אנשים חולקים על צדיקים כי צדיקים אומרים דברים שגויים. אבל עכשיו אני אתקן את עצמי. אנשים חולקים על צדיקים כי הם כי הצדיקים אומרים דברים שאפשר לפרש אותם בצורה לא נכונה. והבן אדם שהמוח שהוא עקום, הוא מפרש את הצדיק בצורה לא נכונה, ואז הוא עכשיו מאשים את הצדיק, והוא לא קולט שזה לא הצדיק הבעייתי, אתה הבעייתי. עכשיו, ולמה הצדיק לא אומר לך את מה שהוא באמת רוצה? כי אם הוא אגיד לך את מה שהוא באמת רוצה, הוא לא יוכל לדבר איתך, אתה לא תבין שום דבר. לכן הוא צריך לעשות לך עטיפות וסיפורים ועניינים, וכדי שהוא יוכל לדבר איתך. ואתה, אם יש לך שכל, אז אתה לא מבין את הצדיק, אז אתה אומר, אני זה שלא הבנתי, אני צריך להבין אותו. ואם אין לך שכל, אז אתה אומר, תראה את הצדיק, איזה שקרן זה, תראה איך הוא מדבר, תראה איזה, איזה. זה כל... עכשיו, באנלוגיה לבן אדם עצמו, למה בן אדם עצמו חולק על הצדיק? למה בן אדם עצמו חולק על המציאות? למה יש רבות עם המציאות? כי במציאות יש דברים רעים. מה זאת אומרת? נגיד, אני אשאל אותו, למה אתה סובל? נגיד לי, מה זאת אומרת? יש לי דברים רעים בחיים. אני חולק על הצדיק, כי בצדיק יש פשעים. הנה, הוא עשה לי זרע, ועשה לי זרע, ועשה לי זרע. אבל אתה לא מבין שהצדיק לא עשה לך שום דבר רע. הצדיק, כדי לתקשר איתך, הוא חייב לעשות לך דברים כלשהם. כי אם אתה אומר, למה זה קורה לי רע? אם אלוהים יגיד, אני לא עושה לך שום רע, אז הוא לא עושה לך שום דבר, כי אי אפשר לעשות שום דבר בלי שיהיה בו טיפה רע. לכן הוא מוכרח לעשות לך רע, אבל הוא עצמו אין לו שום כוונה רע, אין לו שום עניין לעשות לך רע. ועכשיו אתה צריך, וכל דבר שהצדיק עושה, יש בו שם חיים ושם המוות, וכל מה שאני אומר אחר כך תראו שזה כתוב, יש בו שם חיים ושם המוות, והבן אדם בוחר, האם אני רוצה לפרש את המציאות לרע, או רוצה לפרש אותה לטוב. אז הבן אדם אומר, אבל אם המציאות באמת טובה, איך זה יכול להיות שאני רואה בדברים רעים? תשובה, אם לא היה במציאות אפשרות לראות דברים רעים, אז לא הייתה מציאות. לכן מוכרח שבכל דבר ודבר, אתה תוכל למצוא הוכחה שזה רע. לא היה מציאות. כי אין אפשרות שיהיה משהו מושלם. שום דבר קיים הוא לא יכול להיות מושלם. למה? כי אם הוא מוגדר, אז הוא לא מושלם. כל דבר שנמצא, יש בו חיסרון. גם חיסרון, גם יתרון. עכשיו, שום דבר לא יכול להיות קיים בלי שלא יהיה בו שום חיסרון. כאילו חייב, אם הוא קיים, חייב שיהיה בו חיסרון כלשהו. למה? אבל זה מה שאני שואל. אני מסביר לך. נגיד, יש כוס. כן. איזה חיסרון יש בכוס? שהיא לא פלאפון. שהיא לא כיסא. עכשיו, כל דבר יש בו חיסרון. אין שום דבר שיש בו הכל. כל דבר, בעצם זה שהוא קיים, זה אומר שהוא לא משהו אחר. אז יש בו חיסרון.
לא משנה, אי אפשר שלא יהיה רע, כאילו. אי אפשר שלא יהיה בזה שום רע. כי אם זה קיים, זה אומר שמשהו חסר, זה אומר שזה לא משהו אחר, אז יש חיסרון כלשהו. טוב, בוא נמשיך, יאללה, כזה ידוע. זה ידוע שאינו נקרא תלמיד חכם, אלא על ידי תורה שבעל פה. אין על ידי תורה שבעל פה. כי זה שיודע ללמוד חומש, אינו נקרא תלמיד חכם, אלא זה שהוא בקיא בגמרא ופסקים. וכשלומד בלא דעת, נקרא לבן, על שם ארמומיות שנכנס בו. עכשיו בוא תעצור, שמה רבי נחמן אומר, מה זה תלמיד חכם? תלמיד חכם זה לא מי שלומד חומש. זה לא נקרא תלמיד חכם. מי שלומד דברים פשוטים, מי שמבין מה כתוב בעיתון, זה לא תלמיד חכם. ולכן גם מי שקורא עיתון לא כל כך מתווכח עם צדיקים. הוא בא לצדיק, מוריד את הראש, נותן לו ברכה, וזהו. רבי נחמן אומר, מי מתחיל להתווכח עם הצדיקים? זה שהוא בקיא בגמרא ובפוסקים. אלה שהם נהיו כבר חכמים, ולמדו, ושיטות, וסיפורים. אלה, הם עוד יותר חולקים על הצדיקים. כי הצדיק, כי הם קולטים איפה הצדיק משקר, תבין? כי הצדיק כל הזמן אומר דברים שסותרים. ואז הוא אומר, תראה, הצדיק עובד על הטיפשים האלה, הם לא מבינים שהצדיק נוחל. אבל הוא אומר, אני, שאני חכם, ולמדתי גמרא ופוסקים, אני אוכיח לך שהצדיק נוחל, הנה, אתה רואה? הנה, יש לו סתירות בדברים שלו. הנה, הוכחה שהוא נוחל. אז הוא חושב שהוא גילה לכולם כמה הוא חכם. והוא לא מבין שהוא גילה כמה הוא טיפש. אוקיי, ורבי נחמן אומר, אם הוא לומד בלי דעת, אז הוא נקרא לבן, על שם הערמומיות שנכנסת בו. מה זאת אומרת? רבי נחמן מתאר פה שני תהליכי לימוד. יש שתי צורות לחיות. יש צורה של לחיות לשם שמיים, ויש צורה של לחיות לא לשם שמיים. מה זה אומר? יש בן אדם שהוא חי, והוא תמיד רואה את מה שקורה, את הפנימיות של הדברים. מה קורה מאחורי המנגנון? זה נקרא לשם שמיים. זאת אומרת, נגיד הוא קורא ספר, הוא תמיד רואה לא מה כתוב רק, אלא מה זה קשור אליי. מה זה קשור לעולם, איך זה מסביר, כאילו הוא רואה את הפנימי שיש בתוך הדבר, זה נקרא לומד לשם שמיים. עכשיו אם בן אדם רואה כל דבר שהוא רואה, רואה טלוויזיה, חדשות, מדבר עם מישהו, רב עם מישהו, צוחק עם מישהו, לא משנה מה, אם הוא לומד את זה לשם שמיים, מה זאת אומרת לומד לשם שמיים, הוא תמיד מדבר על הפנימי, הוא אף פעם לא מדבר איתך שיחת חולין, הוא תמיד מדבר איתך על השכל הראשון בלבושים שונים. אז הוא הצדיק האמיתי, והוא אין לו שום בעיות עם אף אחד, אין לו בעיה עם עצמו, אין לו בעיה איתך, אין לו בעיה עם המציאות, אין לו בעיה עם אף אחד. אבל אם בן אדם לומד תורה לא לשם שמיים, מה זה אומר לומד תורה לא לשם שמיים? כוונה היא, הוא מדבר דיבורים, הוא כותב ספרים, שירים, לא משנה מה עושה, אבל זה לא לשם שמיים, הוא לא רואה את הפנימי שיש בדבר. עכשיו, גם כשאת רואה את הפנימי, זה פנימי ביחס למישהו אחר, אבל גם הפנימי שלך הוא חיצוני ביחס לפנימי שאת יכולה לראות עוד יותר. עד שאת מגיעה לראשון, אז זה פנימי. עד שלא הגיעה לראשון, זה לא פנימי. שאלה. כן. לצדיק, אין חיסרון? שהוא מורכב מי? לצדיק אין חיסרון. בשבילך אין חיסרון. מה את מחפשת? למצוא חיסרון? לא, אמרת שנאמר, בקוס אין דבר שהוא לא מושלם, נכון? יש בו גם חיסרון? שום דבר לא יכול להיות מושלם, כי כל דבר שהוא קיים, זה לא שיש משהו שהוא לא. זאת אומרת שהצדיק הוא גם לא. אני אתן לך את התשובה. הלבוש של הצדיק הוא לא מושלם. ובגלל שהלב, כי הוא קיים, אז הוא פה, הוא מדבר איתך. אז הוא חייב, הוא חייב לטעות במשהו. כי אם הוא יגיד רק דברים מדויקים, הוא לא יכול... אם הצדיק, אם אני לדוגמה, לא יגיד שום דבר שהוא לא נכון באופן אבסולוטי, אז אני לא יכול לדבר. עכשיו, אני אין לי בא לדבר בצורה אבסולוטית. אבל אם אני אדבר רק בצורה אבסולוטית, אז אני לא אדבר בכלל. זה כמו קבלת פלא. תן לי לסיים, מה הבטחה? עכשיו, רגע. ולכן, כל דבר שאני אומר, חייב שיהיה בו קצת שקר. כי אם זה יהיה רק נכון, אז לא יהיה אפשר לדבר. עכשיו, מה שאני אומר זה נכון, ואפילו מה שאמרתי עכשיו, גם זה לא נכון באופן אבסולוטי. גם מה שאמרתי עכשיו, שצדיק לא יכול לדבר בצורה אבסולוטית, גם זה לא נכון. זאת אומרת, כי הצדיק מדבר בצורה אבסולוטית. אני בכל מקרה מדבר בצורה אבסולוטית. אבל בשכל של הבן אדם, שהוא לא מבין שאין הבדל, הוא אומר, תראה, הצדיק טועה. אז אני אומר לו, תקשיב, אי אפשר לדבר איתך בצורה אבסולוטית. אבל מהצד של הצדיק, אין לו בעיה, אני מדבר איתך בצורה אבסולוטית. אצלי אין הבדל בכלל בין אבסולוטי ליחסית. אבל הצדיק עצמו מדבר איתך בצורה אבסולוטית. אין אצלו בכלל הבדל, הוא בכלל לא רואה את ההבדל בין ימין לשמאל. הוא אומר ימין, אומר שמאל, הוא אומר אותו דבר. אבל אתה אומר, רגע, אבל איך יכול להיות? אבל הוא טעה. אז אומרים לך, תקשיב,
אתה, שאתה לא מבין שאין הבדל, אז לך אנחנו אומרים שהצדיק חייב לטעות קצת בשביל לדבר איתך. אבל מבחינת הצדיק הוא לא באמת טועה, מבחינתו אין לי קשר פטלטל, תכף תראו בהמשך. אבל אם אין הבדל, אז למה נדבר? אם גם ככה הכל הוא אותו דבר. נכון, אבל זה את שואלת בתור צדיק או בתור צדיק? לא, אז אני לא מנסה להבין את הצדיק, אותך, למה אתה מדבר? אני אסביר לך. השאלה שלך, היא נובעת משכל יחסי. משכל שמבדיל בין דיבר לא דיבר, אמר לא אמר. אז את אומרת, אם יש הבדל, למה דיבר? אם אין הבדל, למה דיבר? אז אומרים לך, דיבר בשביל סיפורי כאלה וכאלה. אבל אצל הצדיק, אין שאלה למה דיבר. אין שום שאלה בכלל, בשום נושא. שום נושא אין שאלה. מבינה? וגם מה שאני אומר עכשיו גם זה לא נכון. כי אצל הצדיק יש גם שאלה. אבל גם אין שאלה. אין הבדל. אבל אם אומרת שאין הבדל, אז כאילו, יכול להגיד גם למה הוא לא דיבר. נכון, זה בדיוק אותו דבר. אבל היא לא מבינה את זה. אז היא לא משנה אם הוא דיבר. זה לא משנה, כי אם הוא ידבר תגיד למה הוא דיבר, ואם הוא לא דיבר תגיד למה הוא לא דיבר. שניהם זה שאלה. אז הוא דיבר. זה כמו לשאול למה יש פה שולחן. למה אלוהים ברא את העולם? אותו שאלה. אוקיי, ושונא, תמשיך, ושונא. ושונא ורודף את הצדיקים. צדיק עליון וצדיק תחתון. כן, עכשיו רבי נחמן אומר, תדע לך שבן אדם שהוא חולק על צדיקים, הוא לא חולק רק על הצדיק. זה שהוא מדבר רע על הצדיק, זה לא רק על הצדיק, הוא גם מדבר על צדיק עליון. יש עוד צדיק, כאילו ההוא שחולק על הצדיק, רבי נחמן אומר לך, אתה יודע, ההוא שחולק עליי, הוא לא חולק רק עליי, הוא גם חולק על הצדיק העליון. כאילו, אל תחשוב שיש לו בעיה רק איתי, יש לו בעיה רק עם הבוס הגדול, רק במקרה הוא לא נעים לו, אז הוא אומר שזה בעיה איתי. הוא בכלל כופר באלוהים. למרות שהצדיק העליון, מי זה הצדיק העליון? זה אתה, בתכלס. בסוף, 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 הצדיק העליון הוא אתה, עצמך. זה שחולם אותך, זה הצדיק העליון, וזה גם אתה. אם אנחנו בתוך חלום, אז מי זה שחולם את החלום? כל אחד מאיתנו, זה החולם. עכשיו, שאתה חולק על הצדיק, על מי אתה חולק? על מי שאתה. אתה רב עם עצמך, בדיוק. נכון, אבל גם הצדיק, וזה שהוא פוסל את אלה שיושבים מולו ושואלים שאלות, הוא אומר שהם... כן, שהם, והוא במסתיר מהם, ואומר שזה גם הוא בעצם עושה את אותו, נכון. את אותו דבר, זה רמרות. מה שאמרת עכשיו זה נכון, אבל זה נכון בפרספקטיבה שלך. כי בפרספקטיבה של הצדיק אין הבדל בכלל בין להגיד שהצדיק להגיד שאת רשע, זה אותו דבר. בסכת שלך את אומרת, הוא אמר שזה צדיק וזה רשע, אז הוא יצר נפרדות, אבל אצל הצדיק שהוא אמר זה צדיק וזה רשע, הוא התכוון אותו דבר. אותו דבר רק במילים שאומרת, הוא פעם אמר צדיק, פעם אמר רשע. אוקיי, כי שכינתה, עכשיו שתבינו משהו, שכל פסקה פה, אנחנו מסבירים איזה הסבר, אבל בעיקרון אם רוצים, אפשר לקחת פסקה אחת, שורה של 5 מילים, ולתת לדבר עליה 5 שעות. לדוגמה, נגיד, מה המשמעות של המילה תלמיד חכם? מה המשמעות של תורה שבעל פה? מה ההבדל בין תורה שבעל פה לתורה שבכתב? מה ההבדל בין לומד עם דעת ללומד בלי דעת? מה פירוש המושג הרמומיות? מה זה כוונה צדיק אלום וצדיק תחתון? על כל מושג אפשר עכשיו לדבר עוד שעה, להסביר מה פירוש המושג, למה זה מתבטא, למה זה אומר, יש פה מלא פה איזה. מלא הפכים שהם אותו דבר. אני בא להגיד שכל מושג אפשר לפתח אותו. זה לא רק, כאילו מה שאני מסביר פה, זה לא מסתיים בזה. אפשר לשבת מעכשיו עד לנצח ולהסביר מה זה צדיק עליון ומה זה צדיק תחתון. ומה זה ארומיות ומה זה חידושים. מה רבי נחמן אומר, המחדש חידושים דאורייתא. מה זה אומר שהוא מחדש חידושי תורה? מה המשמעות של חידושי תורה? ומה המשמעות של חידושי תורה לשם שמיים? ומה המשמעות של לעתיד לבוא? ומה המשמעות של עקב, רגל? רבי נחמן אומר, הצדיק נקרא עקב, עקב, עקב. מה המשמעות של המושג רגל? רגל לדוגמה זה דבר נמוך, דבר שדורכים עליו בדימוי. זאת אומרת, זה צדיק, זה דורך עליו. הוא אומר, זה לא צדיק, זה משוגע בכלל. תבין? לכן זה גם דוגמה שעכשיו. מה שאני בא להגיד שכל מילה אפשר לפתח אותה לאין סוף. אבל אנחנו צריכים צמצום, אז ממשיכים. הלאה. כמו שכתוב. כמו שכתוב בזוהר, צדיקים ירשו ארץ, צדיקים תרי משמע. אוקיי. שני צדיקים אלו הם. זה הצדיק שחידש זאת התורה שבעל פה, זה צדיק עליון, וצדיק התחתון זה שלומד החידושים. בתורה שבעל פה היינו שכינתה, כמו שכתוב, מלכות פה, בתורה שבעל פה. קרין על ה... קרין על ה... אז מה רבי נחמן אומר? בוא תקרא עוד, תמשיך עוד טיפה. וכשהשכינה... רגע, רגע, רגע.
הנקרא תורה שבעל פה בא בתוך תלמיד חכם של יהודי, זה נקרא גלות השכינה. ואז יש לו פה לדבר על צדיק עתק בחוץ. רבי נחמן לקח, הוא ירבב פה קצת מושגים. הוא אמר כזה דבר, ככה, אמר רבי נחמן אמר, השכינה היא נקראת תורה שבעל פה. רבי נחמן אומר השכינה, מה זה מושג השכינה? השכינה זאת אשתו של אלוהים, לצורך העניין, ויש הקדוש ברוך הוא והשכינה. עכשיו מה זה אומר אשתו של אלוהים? העולם הזה זה השכינה. הקדוש ברוך הוא זה האין סוף, והשכינה זה כל העולם של צומים. בדיוק, השכינה, בדיוק, בדיוק. הגוף של אלוהים זה השכינה, העולם הזה זה השכינה שלו. עכשיו רבי נחמן אומר, כשהשכינה, עכשיו רבי נחמן אומר, מה זה נקרא תורה שבעל פה ומה זה תורה שבכתב? אז רבי נחמן אומר, תורה שבעל פה, הכוונה היא הדברים שיש להם לבושים. זאת אומרת, תורה שבכתב, נגיד, כתוב או לא כתוב? כתוב, לא כתוב. אתה יכול לדעת בדיוק מה התכוונו. אבל בתורה שבעל פה מתחיל פירושים. הוא התכוון, הוא לא התכוון, הוא כן התכוון. זאת אומרת, הסיכוי לטעות הוא יותר גדול בתורה שבעל פה. כי בעל פה אתה לא כתוב בדיוק. זה כבר פירושים. לכן, רבי נחמן, עכשיו, באנלוגיה, כשאתה לומד ספר רוחניות, אז אתה מרגיש, אז אתה מתעסק בתורה שבכתב, לצורך העניין. כשאתה מלמד מישהו מתמטיקה, אתה מתעסק בתורה שבעל פה. אתה רואה, אתה מבין את האנלוגיה? למה? כי כשאתה לומד רוחניות, כתוב לך מה רצו ממך. כשאתה מלמד מישהו מתמטיקה, כשאתה קורא עיתון, לא כתוב לך מה רצו ממך, בעל פה אמרו לך את הפירוש, אתה יודע? כשאתה שומע את זה, הפירוש הוא ש. כשאתה שומע את זה, הפירוש הוא ש. עכשיו איפה אתה מרגיש יותר רוחני? כשאתה לומד תורה שבכתב, כשאתה מתעסק בדברים רוחניים, אתה מרגיש רוחני. כי אתה אומר, כתוב לי, אני מרגיש את הרוחניות. אבל כשאתה מתעסק בדברים גשמיים, זה נקרא שאתה מתעסק בתורה שבעל פה. אתה מתעסק בדברים שלא כתוב בפירוש את הדבר, רק בעל פה, בפירוש, אתה אמור להבין את הרוחניות. אז רבי נחמן אומר שהתורה שבעל פה, היא נכנסת לתוך תלמיד חכם של יהודי, זה נקרא גלות השכינה. ואז יש לו פה לדבר על צדיק עתק. מה רבי נחמן בעצם אומר? הסיבה שאנשים מדברים על צדיקים עתק בגאווה ובגאון. מה זה עתק? עתק זה, קודם כל זה מילה מהתנך. עתק הכוונה מילות גאווה לצורך העניין. לא זוכר בדיוק מה פירוש, חפש את המילה. זה פסוק, יש פסוק כזה. עתק בגאווה, עתק זה מילה בתנך. בכל מקרה, רבי נחמן אומר, הסיבה שאנשים מסתבכים ואומרים דברים רעים על צדיקים, זה בעצם בגלל שהם לומדים תורה שבעל פה לא לשם שמיים. מה זאת אומרת? זאת אומרת שהוא מתעסק בדברים גשמיים לא לשם שמיים. הוא לא רואה את הפנימיות שבדברים. עכשיו אני רוצה לחדד לכם פה את הטוב. בואו נחדד את הדבר. הרעיון פשוט, אני חוזר ומסביר אותם, כל דבר שיש בעולם, יש בו גם חיסרון. אי אפשר שיהיה קיים משהו בלי חיסרון. ומה שאני אומר עכשיו, זה נכון בפרספקטיבה יחסית, שאומרת שיש הבדל בין חיסרון ליתרון. פרספקטיבה מוחלטת, מה שאמרתי עכשיו הוא גם רק נכון, וגם רק לא נכון, וגם רק לכל. בפרספקטיבה יחסית, שום דבר בעולם לא יכול להיות קיים בלי שיהיה בו חיסרון. עכשיו, המסר של התורה הזאת בליקוטי מורן הוא פשוט. יש פה שני תהליכים מקבילים שקורים. אחד, זה בן אדם שיש לו קושיות על צדיקים. מה זה אומר קושיות על צדיקים? אני אסביר לכם. כל ספר שאתה קורא בעולם, אתה יכול איכשהו להסביר את ההיגיון שלו. אתה יכול להגיד שזה לא הגיוני, אבל אתה עוד יכול להסביר את ההיגיון שלו. גם הספרי קבלה, הספרי יהדות, לא משנה את הספרים, אתה בסוף יכול להבין את ההיגיון שבספר. יש שני ספרים שאני מכיר בעולם הזה, שאם אתה קורא אותם, אתה לא יכול להבין את ההיגיון שבהם. ספר ראשון קוראים לו ליקוטי מוהר"ן, ספר שני קוראים לו להיות אלוהים, אני כתבתי. זה שני הספרים היחידים בעולם שאין שום דרך הגיונית להסביר את הספר. למה? נגיד שאתה קורא ספר של, נגיד שמשוגע בבית משוגעים כותב ספר, אז אם אתה תתאמץ, תנסה להתחבר לראש של המשוגע, אתה תצליח להבין מה הוא התכוון. למרות שזה לא הגיוני, אבל אתה יכול עוד להבין את ההיגיון, אתה תתחבר, תבין את ההיגיון, והנה הבנתי מה התכוון. אבל הספר ליקוטי מוהר"ן והספר להיות אלוהים, את שניהם אין אפשרות להבין בשכל. אתה לא יכול, אין שום שכל בעולם שאומר עכשיו הבנתי מה שכתוב. אין אפשרות הגיונית להבין את מה שכתוב. אתה חייב לצאת מהשכל ואז תבין מה רצו ממך.
עד שלא יצאת מהשכל, לא הבנת מה רצונך. עכשיו אני מנסה להסביר, יש שני תהליכים מקבילים. אחד, זה שאתה חולק על הצדיק. שתיים, שאתה חולק על המציאות. עכשיו, מה זה אומר? מה זה אומר הדבר הזה? לחלוק על הצדיק, הכוונה היא, אתה אומר, הנה, גיליתי שאליעד שקרן, יום אחד אמר ככה, יום אחד אמר ככה, הנה, חלקת על הצדיק, יפה, מחיאות כפיים, גילית את המרמה. הנה, יפה. איזה גאון, איך עלית על זה? עכשיו, אם היית בא אליי, אני הייתי מראה לך איפה אני משקר, אתה לא צריך להגיד, אתה גילית, אני הייתי בא ומסביר לך איפה הסתירה. עכשיו, התהליך עכשיו, מה מהות הדבר? למה בעצם הוא מצא חיסרון? כי חייב שיהיה חיסרון, כי אי אפשר לדבר, ומה שאני אומר זה מפרספקטיבה יחסית, אי אפשר לדבר בצורה מוחלטת, ולכן כל דבר שיגידו לך יהיה בו חיסרון, ואם אתה צדיק אמיתי, אז אתה גם אומר את כל ההיבטים, ואז חייב להיות שתמצא סתירות, ואז אם הוכחת שהצדיק הזה הוא בכלל נוחל ורשע, אבל באמת הוא הצדיק האמיתי. שזה במעשה לרב ובן יחיד. כן, אבל שם יש פחות קונטרסט. כי שם זה לא דבר מפוך, הוא אמרו הוא רשע. לא היה הוא גם צדיק וגם רשע. לא, זה שהוא עשה, הוא עשה עבירה, כאילו, הצדיק שהוא רצה לדעת. זה נכון, אבל אני אומר ששם זה עוד פחות גרוע, כי שם הם רק חשבו שהוא רשע. אני אומר שיש, אתה צודק, מה שאמרת נכון. עכשיו אני רוצה להסביר עוד דבר. התהליך הזה שבן אדם אומר שמה שכתוב בספר הזה זה שטויות, והוא אומר, איך כלכם לא קולטים שזה שטויות, עכשיו התהליך הזה הוא שיקוף של תהליך אחר פנימי יותר. התהליך הזה הוא שיקוף של בן אדם שרע לו בחיים. עכשיו, אין בן אדם אחד שטוב לו בחיים בשלמות שיש לו תלונות עליי. אין דבר כזה במציאות. אין אופציה בקטלוג שמישהו גם יהיה לו טוב עם עצמו וגם יהיה לו רע איתי. כאילו אם רע לו איתי, איך שהוא גם רע לו עם עצמו. אין אפשר ליחס לו טוב וחייב להיות ככה. עכשיו, למה? מה מהות הדבר? כי הבן אדם יש לו תלונות מכף רגל ועד הראש על הצדיק האמיתי. מי זה הצדיק האמיתי? המציאות. לצורך העניין הצדיק האמיתי זה אתה, העליון, שמשום אני אומר לך שזה לא אתה. תקשיב, אתה רואה קיר. נגיד שמישהו מרביץ לקיר, אתה מרגיש שמרביצים לך? לא. זה הוא, זה מה, לא אני. זה לא אני, זה הוא. יפה. אבל אם היה לך קצת יותר שכל, היית מבין שאם הוא מרביץ לקיר, זה בעצם אתה מרביץ לעצמך. זה אתה, וזה אתה, וזה אתה, וזה אתה, וזה אתה, וזה אתה. כשהוא מרביץ לקיר, זה בעצם הוא מרביץ. אתה מרביץ לעצמך. נבין? ואם נגיד אתה מרביץ לה, זה לא אתה מרביץ לה, זה הוא מרביץ לעצמו. כי זה גם הפוך. אם אנחנו אומרים שכשהוא מרביץ לקיר, זה אתה מרביץ לעצמך, אז גם כשאתה מרביץ למישהו, זה לא אני מרביץ לו, זה היא מרביצה לעצמה. כי זה אחד בכלל, כאילו אין פה אני ואתה. עכשיו, הבן אדם לא מבין את זה, אז הוא מפחד מפחד שהוא הולך למות, הוא לא קולט שהוא לא יכול למות, כי זה גם אתה, איך תמות? הנה, אתה פה. איפה תמות? אתה נשאר פה לנצח. אבל הוא חושב, שבן אדם אומר אני, הוא מתכוון לזה, משום מה נתפס לו בראש שזה הוא. מה נתפס לו? שזה, אתה רואה בשר ועצמות, זה בשר ועצמות, זה הוא. הוא משום מה קש לו, הוא כל כך חגשי נחיתות, שהוא חושב שהוא זה חתיכת בשר ועצמות. ועכשיו הוא מפחד שהוא ימות, וסיפורים ועניינים. אבל עכשיו הוא חולק על הצדיק, הכוונה על המציאות הגלובלית. ואז הוא אומר לו, למה אתה חולק על הצדיק? למה אתה מתלונן שהמציאות הזאת רע? ואז הוא אומר לך, מה זאת אומרת? למה המציאות הזאת רע? אני אוכיח לך שהיא רע. אתה אומר לו, למה אתה תוכיח לי שהיא רע? הוא אומר, הנה, אני אוכיח לך. קרה לי ככה, וקרה לי ככה, וקרה לי ככה. הוא מתחיל להוכיח לך שהמציאות רע. הוא חולק על הצדיק, והוא מוכיח לך שהמציאות רע. עכשיו, מה הוא מפספס בסיפור? שחייב תמיד להיות שתהיה אופציה לפרש כל דבר בצורה רעה. אין אופציה שתוכל לפרש את המציאות רק לטוב. אתה מבין? כשאני שומע, כשאתה אומר, מה שעלה לי בראש, איך שאני אפרש אותך, אז אני אומר לעצמי, שומע אותו, אתה אומר ככה, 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 כאילו אתה לוקח איזה דברים מסוימים, אני קובע שכאילו זה המחלוקת. אז אני אומר לעצמי, למה אני חושב שזה המחלוקת? למה, מה ההבדל בין זה? בואי את הדוגמה, עכשיו הוא מריץ בחוץ, מה טוב בזה? תחשוב, מה טוב בזה? לכאורה, זה רע. זה מפריע להתרכז. נכון, עכשיו מה טוב בזה שזה מפריע להתרכז? לא יודע, להתרכז במה? במה שאנחנו מסבירים. ומי אמר שזה טוב? הוא לא צריך להתרכז ברעש. טוב, אז עכשיו בהיגיון, לכאורה, בוא נניח שהמטרה זה להבין את מה שכתוב פה.
איך זה שיש עכשיו רעש בחוץ, זה עוזר להבין את מה שכתוב פה? דוגמה של מה שקורה לנו. לא, אבל איך פרקטית, איך פרקטית, זה שעכשיו הוא צפצף בחוץ, איך זה עוזר לך להבין יותר טוב ולמה שכתוב פה? אני מיישמת, זה זמן טוב ליישם את החומר. הוא יחזק את ה... כי עכשיו את חייבת להתרכז כפול, לדוגמה. להתאמץ. כי המניעה מכריחה אותך יותר להתרכז. וזה גם מה שהוא דיבר על התורה שבכתב ותורה שבעל פה. שאם אתה רואה את הפנימיות של הדברים, אז אתה רואה את הפנימיות של ההפרעה, זה עוזר לך עוד יותר להיכנס פנימה. שבכתב, אז זה כבר יותר ברור. עכשיו בואי נתן לך דוגמה. עכשיו נתן לך. כדוגמה, החיים הפרעים. עכשיו בואי נתן דוגמה. נגיד בן אדם היה אומר, החיים שלי רעים. למה החיים שלך רעים? תראה מה זה, רצינו ללמוד, ומישהו עשה רעש בחוץ. הנה הוכחה, הנה הוכחה, מצאנו, הנה הוכחה שרע לך. אבל מה הוא לא מבין? אבל מה הוא לא מבין? הוא לא מבין שלא צריך למדוד רחוק לזה. אפשר מכל דבר למצוא. אפשר להגיד שהשולחן הזה, אם נרצה, אפשר להוכיח למה השולחן הזה מפריע ללימוד. אפשר להוכיח למה התקרה מפריעה, אפשר להגיד שהתאורה בחדר לא טובה, אפשר להגיד כל דבר שקיים פה בחדר, אפשר להסביר למה הוא מפריע להבין את זה. תלמיד במרפאת. אה? תלמיד במרפאת. נכון, רגע, אפילו אפשר להגיע למסקנה שאפילו זה שיש פה ספר, גם זה מפריע להבין את הספר, אפילו זה שזה כתוב זה מפריע להבין את הספר, הכל מפריע. אלא מה? שחייב שיהיה גם אפשרות לפרש לרע. חייב. כי אם לא תהיה אפשרות לפרש לרע, לא יוכל להיות קיים שום דבר. כדי שלכם בלי זו? לא. אם אין אפשרות לפרש לרע, אז זה לא יכול להיות קיים. ולכן זה קיים, ויש אפשרות לפרש לרע, ואתה תפקידך לפרש את זה לטוב אם אתה לא רוצה לסבול. אז מה זה הטוב הזה שאין הפוך ממנו, שאין רע בעצם? זאת אומרת שהוא קיים? אדם אמרת, יש את הטוב את הרע, ויש את הטוב שהוא מעל זה. זאת אומרת, הטוב והמטיב שמדברים עליו שהוא... אני אמרתי את זה, אני אמרתי את זה. עוד כל הזמן חושבת שאמרתי. כן, אני חושב לא חושבת כל מה שאמרת את זה. את לא שומעת את זה ממני. שיש את הטוב... אם כי אני בא להגיד את זה. שיש טוב שהוא... אמרת את זה, מה שמעתי בסדר. ביחס אלינו, אם תביני שהכל אחד, אז מהיבט מסוים יהיה לך יותר טוב מאשר הכי טוב. זה הכוונה. ומהיבט אחר יהיה לך גם יותר רע מאשר. רגע, בוא נסתכל שנייה על הצדיק. אבל למה עברנו נושא? לא, כי... אבל זה לא נושא שיחה. אתה דיברת על העניין הזה שבכל דבר צריך להיות את היכולת להציב, לראות את הרע בו. נכון. כי אחרת הוא לא היה קיים. נכון. אז אני אומרת לך, אז אני שואלת, זה לא לעבור נושא. אני שואלת אותך, כי אתה אומר, אתה מדבר על הצדיק, ואתה אומר, מבחינת הצדיק אין הבדל. אין הבדל. הוא בשלמות. זאת אומרת, זה... גם זה לא נכון. אוקיי. הוא... אוקיי. גם להגיד שאין הבדל זה לא נכון. לא, שאין הבדל בין היחסי למוחלט. אבל היא גם יש הבדל. לנפרד. אוקיי. בין האחדות לנפרדות. זאת האחדות ה... מניח, מניח, לא תגיע לשאלה. אוקיי, נו, זה מה שאני שואלת אותך. מה השאלה? שאם יש טוב שאין בעצם את הרע מולו. נו, אז... אצל הצדיק זה לא מעניין אותו. צדיק לא אכפת לו אם זה טוב או רע. זה לא בעיה שלו, זה בעיה שלך. אל תבדקי אם זה טוב או רע, הוא זה לא אכפת לו. את חושבת שאלוהים אכפת לו אם טוב לחורה? זה בעיה שלך, אל תבדקי אם זה טוב או רע. הצדיק מה אכפת להם זה טוב או רע? זה ביזנס שלך, את כל הזמן בודקת זה טוב זה רע. מה זה אכפת להם זה טוב או רע בכלל? אה? מבינה? זה לא מעניין אותו אם זה טוב או רע. אוקיי. קיבלת תשובה? לא. לא קיבלת? אני מסביר לך שכל הגמילים האלה, טוב, רע. המושגים האלה של רע, אתה אומר, חייב להיות רע פה, ובשביל שמה שיהיה קיים צריך שיהיה רע. שתהיה יכולת לשפוט את זה כרע, לראות את זה כרע. לא. לא. אוקיי, אני אחדד יותר מזה. אוקיי. כל דבר שקיים הוא גם רע. למה? כי יש בו חיסרון. סוף פסוק. לא משנה מה. זה קיים, זה אומר שזה לא שלם, זה אומר שזה גם רע. זהו, לא אכפת לי מה תגידי בכלל. כל דבר בעולם, עצם זה שהוא קיים, זה אומר שהוא לא מושלם, כי הוא לא סך כל הדברים, ולכן הוא גם רע. זה הכל. והמציאות? מה? והמציאות? כל דבר מוגדר. כל דבר שהוא מוגדר, כל דבר שהוא לא סך כל הדברים, יש בו חיסרון. כי הוא לא סך כל הדברים. והמציאות היא לא סך כל הדברים. עכשיו, כשאת אומרת המילה המציאות, האם את מתכוונת לסך כל הדברים או לא? אם כן, אין חיסרון. אם לא, יש חיסרון. תלוי, למה את מתכוונת? אה? סך כל הדברים. אם זה סך כל הדברים, איך יהיה חיסרון? סך כל הדברים. שאלה למה את מתכוונת. אוקיי.
טוב, בוא נמשיך. וכשהאדם לומד בקדושה ובטהרה, נו, מה קורה? וכשהאדם לומד, כשהאדם לומד בקדושה ובטהרה איזה דין מוצק, שחידש איזה תנא או צדיק אחר, על ידי זה נעשה בחינת נשיקים. רבי נחמן אומר, אוקיי, תקרא, ונשיקים, ונשיקים זה בחינת התדבקות רוחה ברוחה, כי הפסק הזה הוא דיבורו של התנא, ודיבור הוא החיות, כמו שכתוב, לנפש חיה, ותרגמו לרוח ממללה. רוח ממללה, היינו נפש חיה, היא באה מתורה שבעל פה, כמו שכתוב, תוצא הארץ נפש חיה. נמצא בשעה שמחדש התנא איזה חידוש ומדבר זה החידוש, זה הדיבור בעצמו היא בחינת התורה שבעל פה שחידש, כי משם הוצאה, כמו שכתוב, תוצא הארץ נפש חיה. מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר שבן אדם לומד בקדושה ובטהרה איזה דין בפסק שחידש תנא או צדיק אחר. מה זאת אומרת? שבן אדם רואה חדשות בקדושה ובטהרה. מה זאת אומרת בקדושה ובטהרה? זאת אומרת שהוא רואה את ההשתקפות של האחדות שבתוך התהליך. זאת אומרת, הוא עושה תהליך גשמי, תהליך הכי גשמי, לא יודע מה, הוא רב עם מישהו על כסף, לא יודע מה, משהו, עושה משהו. מה, להתבונות בסכת של הדבר? אבל הוא לא חווה את הדבר מהפרספקטיבה של הצמצום, אלא הוא חווה את מה שקורה בפנים. עכשיו, חייב להיות שהוא גם מחווה קצת את הצמצום, אבל הוא 99% חווה את הפנימי, ואחוז אחד חווה את החיצוני. הדגש. הפוקוס שלו הוא 99% נמצא בפנימי, ואחוז אחד בחיצוני. זה נקרא שהוא לומד דין ופסק שחידש תנא צדיק אחר, על ידי זה נעשה בחינת נשיקים. מה זה נשיקים? התנשקות. איחוד. נישוק. ונשיקים, ומה זה התנשקות? רבי נחמן אומר, זה בחינת התדבקות רוחה ברוחה, שהרוח מתחברת עם הרוח. רבי נחמן אומר שכדי להתחבר לאלוהים, כדי שהרוח שלך תתחבר לרוח של אלוהים, אתה בעצם צריך להתנשק עם אלוהים. עכשיו, איך אתה מתנשק עם אלוהים? נחסך שבדבר. מה זה אלוהים? אז רבי נחמן אומר, מה רבי נחמן אומר? הפסק זה הדיבור של התנא. מה זאת אומרת הפסק זה הדיבור של התנא? אלוהים פסק, אני עכשיו רוצה שיהיה שריפה. תנא זה תלמיד, נכון? לא, תנא זה המורה, תנאים זה המורים, אלה שמלמדים. תנא זה מי שמלמד. תנא זה מה שזה אומר. תנא פירוש המילה תנא זה שנה. ומה זה אומר? שנה זה לימד, מלשון לשנן, מלשון ללמד. או משנה. תנא, שנה רב זה... אוקיי. נניח. כי לא התכוונו לזה. עכשיו, מה רבי נחמן אומר? הפסק הזה הוא דיבורו של התנא. מה זאת אומרת? אלוהים פוסק, אני רוצה שיסרף לך הבית. זה בעצם פסק של תנא. אלוהים שהוא התנא, הוא זה שמביא את החידושים, הוא זה שמחליט מה יהיה חדש. הוא פוסק, הוא אומר, אני פוסק שישרף לך הבית. עכשיו, ודיבור הוא החיות. זאת אומרת, מה בן אדם מדבר? בן אדם מוציא מתוכו אוויר, לרוח ממללה. כשבן אדם מדבר, הוא מוציא מתוכו אוויר. עכשיו, את מה הוא נושם? מה מחיה אותו? האוויר שאותו הוא דיבר. אתה נושם, ואז אתה מדבר. זאת אומרת, אתה דיברת את החיים שלך. כאילו, הוצאת האוויר, דיברת את החיים של עצמך. זאת אומרת שכשבן אדם מדבר, הוא בעצם את החיים שלו מוציא החוצה. זאת אומרת שכשאלוהים, זאת אומרת שכשרב נותן פסק דין, מה הוא הוציא החוצה? את החיים של עצמו. זאת אומרת שכשאלוהים פוסק, אני רוצה שעכשיו יהיה פה עץ, אלוהים פוסק, אני עכשיו שרוצה יצא גשם, זה כאילו אלוהים דיבר איתך, והוא כאילו הוציא את החיים שלו בצורת דיבור של פעולה. זאת אומרת, נגיד אלוהים מחליט, אני רוצה שיפול עליך הבית. אני רוצה שיקרה לך איזה משהו, זאת אומרת, זה אלוהים עכשיו מדבר איתך. הוא אומר לך, אני עכשיו רוצה שיפול עליך הבית, הנה, בוא, אתה עכשיו. אבל מה, איך אלוהים, זה הדיבור של אלוהים, הוא באמצעות פעולות. אבל כשאלוהים מדבר איתך, הוא בעצם מוציא אליך את הרוח שלו. עכשיו. מהכוח לפועל? אה? מהכוח לפועל מייצר? בדיוק, עכשיו. עכשיו, אם בן אדם, כשהוא לומד את התורה שבעל פה, הוא מסתכל על הפנימיות שבדבר, אז הוא בעצם מתנשק עם התנא. מה זה אומר באנלוגיה? אם כשבן אדם קורא לו דבר חיצוני, הוא רואה את הפנימי,
אז הוא בעצם מתנשק עם עצמו, עם הראשון. אז הוא כאילו באחדות עם הראשון. ובזה גם הוא נהנה. יש גם תענוג מהחמים. גם, תלוי בהיפוך. אתם מבינים? מה זאת אומרת תלוי בהיפוך? שאם יש לך חיסרון, יש לך הנאה, אם אין לך חיסרון, אין הנאה. תלוי אם יש לך קונטרסט. אתה נהנה אם אין לך חיסרון. אם אין לך חיסרון, אתה לא נהנה. אתה נהנה כפי עוצמת החיסרון. אבל החיסרון הוא בהקדם. זאת אומרת, שכבר קורה את הנשיקה, אז זה הנאה. אם לפני כן היית בלי, אם היית בלי, אז כן, אם לא, אז לא. תלוי בעוצמת. תלוי בחוויה, כמה לפני כן היית בהיפוך. שאלה? כן. אתה אומר שאפשר לראות בכל דבר דבר פנימי, אבל לא לכל דבר יש משמעות. כאילו... תקשיב, אני... תקשיב. מה זה יש לך רשע? אמרת לכל דבר, לא לכל דבר יש משמעות, אבל... כן. אתה בטוח בזה? לא. יש דברים סתמים. מגיע לך כנס. הכנס אומר שאתה לא קבל תשובה. אתה תלמד, לא להגיד דבר שקר, אל תגיד לא לכל דבר יש משמעות, תגיד אני לא מבין את המשמעות של כל דבר, אתה כבר החלטת שלא לכל דבר יש משמעות. אבל... אתה החלטת, אולי יש ואתה לא יודע. יש דברים סתמים כאילו. אולי אין, אולי הם סתמים בעיניך. טוב. ואולי זה שזה סתמי זה עצמו המשמעות הכי גדולה. גם זה יכול להיות. אולי זה שאין לזה משמעות זה המשמעות הכי גדולה. בדרך כלל ככה. גם יכול להיות. אוקיי, נמצא. נמצא עכשיו כשלומדים את החידוש הזה, וכשמכניסים... מה זה כשלומדים את החידוש הזה? כשהבן אדם לומד את החידוש, מה הכוונה לומד את החידוש? כשהוא מתבונן בדבר החדש שקרה. כשלומדים את החידוש, שווה, כשאתה לומד, כשאתה מתבונן בחידוש של התנא, כשאתה מתבונן בדבר החדש שאלוהים עשה, שהמציאות עשתה, אז... וכשמכניסים... כשמכניסים הלימוד והחידוש בתוך פה, נמצא ש... וכשאתה מכניס את הלימוד בתוך פה, מה זה אומר פה? פה זה בדיבור. זאת אומרת שאתה לוקח את ההתבוננות ומכניס אותה לתוך עצמך, לתוך השכל שלך, נמצא... נמצא שמדביקים רוח הצדיק שחידש זה החידוש. רגע, נמצא שמדבקים, שמדביקים את רוח, מה מדביקים? את רוח הצדיק שחידש את זה החידוש, עם רוח ממללה. זאת אומרת, כשבן אדם מתבונן בשכל שבדבר, הוא בעצם... מדביק את עצמו עם הרוח של הצדיק, בעצם יש פה תהליך של הדבקה, של רוח הצדיק שחידש את החידוש, עם רוח הממללה, עם רוח הדוברת. זאת אומרת, אתה דוברת, אתה כאילו חווה את הדבר המוגדר, וכשאתה מתבונן בשכל שלו, אתה בעצם נדבק לשכל של זה שיצר את המהלך. זה הסיפור. זאת אומרת, שאם אתה רוצה להבין את אלוהים, אתה צריך להתחיל לקחת דברים ביומיום, לנסות להבין אותם. זה הסיפור. זה בצד הביטויים של האחדות בתוך ההפרדות? הביטויים של מה שזה. אתה תחפש, תנסה להבין מה זה אומר, מה שתגיע, תגיע. אוקיי, אוקיי, אוקיי. אתם, כשלומדים את החידוש, הכוונה היא, מה זה כשלומדים את החידוש? כשאתה מתבונן בחידוש. כל דבר חדש שקורה לבן אדם זה נקרא חידוש. עכשיו הנה עבר חתול, חידוש, מנטול. עכשיו השעון זז, חידוש, המחוק זז שמאלה. תראה איזה קטע, זז ימינה. אופ, הנה עוד חידוש, המחוק זז עוד פעם. נכון? נכון? בדיוק, הרוח זזה. חידוש. מה הוא התכוון? בוא נבין למה הרוח זזה. אם תביא לנו רוח זזה, אז אתה שחווית את החידוש, אתה בעצם התחברת עם המחדש, עם השכל של זה שחידש את החידוש. אוקיי. וזאת ההתאבקות, רוחה ברוחה, נקראת נשיקי נמצא. כשלומדים... רגע, אני מחפש את זה. כשלומדים החידוש? נמצא כשלומדים איזה הלכה שחידשו התנאים. אוקיי, עברת לפה כבר. נמצא כשלומדים איזה הלכה שחידשו התנאים, על ידי זה נדבק רוח התנה עם רוח הלומד. ודומה כאילו נושק את עצמו עם התנה. בדיוק, אבל תלמיד חכם שד יהודי. אבל תלמיד חכם שד יהודי כשלומד גמרא או פסק דין עליו כתוב, נעתרות, נשיקות, שונא. כי אדוני אינו יכול... לא יהיה מה, סמודי. בסדר, אז מה? הלאה, תמשיך. כי אדוני אינו יכול לסבול רוחו של תלמיד חכם של יהודים, כי מי יכול לסבול לנשק את עצמו עם נבלה, כל שכן נבלה שטובה היא ממנו. מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר ששני אנשים שלומדים את השכל, את התורה שבעל פה. עכשיו, יש את הצדיק האמיתי, שהוא כל דבר הוא לומד והוא מבין את הפנימיות האמיתית של הדבר, ואז הוא בעצם מתנשק עם המציאות.
איך הוא מתנשק, איך אתה יכול להתנשק עם המציאות? מה זה אומר להתנשק עם המציאות? זה אומר, אתה צריך להתנשק עם הרשמי זה המציאות, הראשון שמניע את השרשרת. איך אתה מתנשק איתו? לידי שאתה רואה אותו בכל דבר. אם, דוגמה, נגיד עכשיו אני שופך מים, יש מים. זה כמו מזוגיות, זה דוגמה כמו שאתה אוהב מישהי. אתה הולך למקומות הזה, ואז פתאום אתה נזכר בה, ועוד פעם אתה נזכר בה, כל דבר שאתה רואה, אתה נזכר בה. אני רוצה לדבר משהו, תקשיב רגע. אבל אני שופך מים, אתה שומע? שופך. עכשיו נגיד שיש פה מים על הרצפה. מה בן אדם רואה? עכשיו אני שואל אותו, למה יש מים על הרצפה? מה תגיד? כי אליאן שופך את המים, נכון? עכשיו, את מי פספסת בסיפור שלנו? את זה שהוא רצה שישאר פה מים עכשיו. יפה, עכשיו השאלה היא, כשאתה רואה מולך קיר, מה אתה מבין? אתה מבין שיש פה קיר כי בנו אותו, או כי עכשיו מישהו רוצה שיהיה פה קיר? עכשיו מישהו רוצה שיהיה. יפה. עכשיו המציאות רוצה שיהיה פה קיר. וזה הכוונה היא שאתה לומד תורה לשם שמיים. זאת אומרת שכל חידוש, אתה רואה את הראשון, אתה רואה, אתה לא אומר זה קיר בגללו. איזה בגללו? מי הוא בכלל? זה בגלל שעכשיו המציאות רוצה שיהיה פה קיר, זה לא קשור אליו בכלל. אין שום קשר, זה סתם. המציאות רוצה שאני אחשוב שזה בגללו. זה נקרא שאתה מדבק את עצמך עם הראשון, שאתה תמיד רואה את הראשון, אתה תמיד רואה את הסיבה הראשונה. אתה תמיד רואה את האחד שבדבר, אתה תמיד רואה את השווה שבדבר. זה מה שנזכרתי. אה? אתה לא יודע למה, אתה יודע שהוא רוצה. אם אתה לא יודע למה, זה אומר שאתה לא רואה את הראשון. אז מה זה גם... לראות את הראשון פירושו, שאתה מגיע לנקודת מבט, שגם אין לך שאלה למה. אתה הבנת מה אמרתי? אם אתה אומר הכל מאלוהים ואתה לא יודע למה, אז עוד לא הבנת שזה מאלוהים. אתה צריך לראות את הדברים מנקודת מבטו של הראשון. אתה צריך להגיע למצב שאתה חווה את הקיר הזה כמו שהמציאות חווה אותו. שמבחינתך, עכשיו נגיד, דוגמה לדוגמה, נגיד שעכשיו אתה מדמיין פילים. אתה דמיין אותם, דמיינת. עכשיו אני אומר לפיל, אתה צריך לראות את עצמך כמו שהוא רואה אותך. אתה כאילו צריך להסתכל על עצמך בפרספקטיבה של הראשון בשרשרת. אתה יכול לעשות את זה גם עכשיו וגם אחר כך וגם לפני כן. מתי שתרצה תעשה את זה. עכשיו בוא נסביר לך למה זה לא עובד לך. אתה רוצה לדעת למה זה לא עובד לך? אז רבי נחמן מסביר שיש כאלה של אלוהים לא בא לו להתנשק איתם. למה? רבי נחמן אומר, מי ילך להתנשק עם נבלה? מה זה נבלה? פגר מת. מי ירצה להתנשק עם נבלה? אף אחד. רבי נחמן אומר, יש אחד שהוא יותר גרוע מנבלה. אז ברור שלא אם הוא ירצה להתנשק איתו. אז רבי נחמן אומר, שמי שלומד תורה לא לשם שמיים, בן אדם שלומד תורה לא בצורה נכונה, הוא מתחיל לבלבל את המוח יותר מדי, לכיוונים הלא נכונים. אז התנא, אז אלוהים, לא יכול לסבול לנשק את עצמו עם נבלה. הוא אומר, מה יהיה הנבלה הזאת, אתה מתנשק איתו? כל שכן שהנבלה טובה ממנו. אומר, אפילו להתנשק עם נבלה זאת, אתה לא יכול להתנשק איתו. אז אלוהים אומר, איתו אני לא מתנשק. ומה, וזה לא אלוהים? עכשיו, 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 עכשיו. הפרספקטיבה של אלוהים, הוא מתנשק איתך תמיד. רק אתה אומר שהוא לא מתנשק איתך בגלל שאתה נבלה. או יותר גרוע. אז ההגדרה שלי... אלוהים בכל מקרה מתנשק איתך, סתם. אלוהים לא מתנשק איתך אף פעם. אצלו הוא בכלל אין הבדל במתנשק ולא מתנשק. זאת אומרת, המציאות מבחינתה זה שווה תמיד. ואתה אומר, אלוהים לא מתנשק איתי, המציאות לא אוהבת אותי, וזה וזה. אתה יודע למה? בדימוי שלך, אתה יודע למה אלוהים לא רוצה להתנשק איתך? לא שוב, הוא מבחינתו אלוהים, הוא מנשק אותך גם שאתה נבלה, הוא בברת הנבלה. ואתה יודע למה אתה חושב שאלוהים לא מנשק אותך? בפרספקטיבה שלך, אלוהים לא מנשק אותך, כי אתה יותר גרוע מנבלה. ומי ירצה להתנשק עם נבלה? כל שכן מי ירצה להתנשק עם יותר גרוע מנבלה. וזה הכוונה, תלמיד חכם, שהוא שד יהודי. הוא תמיד, יש דבר שנקרא שד יהודי, שדים יהודיים. כאילו יש שדים ויש שדים יהודיים. גם זה הסוף, מה אתה נקרא את השדים יהודיים? גם שם יש גזענות. אתה שד, אתה שד יהודי. מה יותר לה? שדים מארמנים? טוב, עכשיו, חברים, עכשיו נעשה הפסקה ונמשיך.